היי וזה, מה קורה? ברוכות הבאות לערוץ שלי, אני לי, למי שלא מכירה אותי, והיום עשיתי את הלוק הזה שנמצא עליי עכשיו. לוק ממש מעניין וצבעוני וזרחני ולא יודעת, מופלא בעיניי. והשתמשתי בפלטה הזאת של BH Cosmetics, זאת ה-Weekend Festival שהזמנתי לאחרונה בחגים שבאו אלינו לטובה, חגים האמריקאים, תודה רבה אמריקה ו... אובססיית הקניות שלכם. אם אני אתכן לראות איך עשיתי את הלוק הזה, פשוט תמשיכו לצפות. אז היום דווקא נתחיל מהעיניים, ואני הולכת להשתמש בעיפרון גבות של קיקו בגוון 6, ואני הולכת לנקות מסביב לגבות עם הצללית קרם של נבלה בגוון underpainting. אז אני אתחיל מלהבריש את השיער, ופשוט אמלא את הגבות. אז עכשיו שמילאתי את הגבות, אני הולכת לקחת מהצללית קרם הזאת על מברשת גבות של Juvia's Place ופשוט לנקות מסביב למה שעשיתי. עובד לי טוב לנקות עם הצללית קרם הזאת כי אני גם ככה אחרי זה הולכת לשים אותה על שער האפף כי זה גם הפריימר שלי לעיניים. זה ארוך ומייגע, אבל עכשיו סיימתי עם הגבות ואני אעבור לעיניים. אני אתחיל מלשים גוון ניוד על קו המים, כי זה קצת גורם לי לדמוע ואני רוצה לעשות את זה לפני שאני שמה צלליות מתחת לעין, אז זה מה שאני אעשה. אני קודם כל מחממת אותו כזה טיפה על היד, זה של קולור פופ, ועכשיו אני פשוט ניחה את זה על קו המים. אז היום אני רוצה להשתמש בפלטת הפסטיבל של BH Cosmetics, שנראית ככה מאוד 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 צבעונית, ובא לי לעשות איזשהו לוק די פשוט האמת, אז בואו נתחיל. בתור התחלה אני הולכת לקחת את הגוון היפי, שזה הקטמטם הזה פה, על מברשת של אסנס, המברשת הזאת טיפה מלוכלכת, אבל היא מלוכלכת בגוון כתום אחר, או אפילו אולי בזה, כי השתמשתי בפלטה הזאת כמה פעמים, אז זה בסדר, הכל בסדר. ואני הולכת לשים את זה... מהזווית החיצונית, פנימה, בעיקר בשקע, ואני לוקחת את זה די גבוה ורחוק, כלומר יחסית קרוב לגבה. ואני לא קיבלתי את הפריימר, את הצללית הזאת, אז היא די דביקה, שזה טוב לנו, פשוט צריך לטשטש מאוד בזהירות כדי שלא יהיה כזה... דברים מקוטעים מוזרים. הצללית הזאת ברגע שמתחילים לטשטש אותה, אז היא כאילו מוציאה מין ורדרדות כזאת, זאת אומרת, היא נראית על העין הרבה יותר קורלית ממה שהיא נראית בפן. בפן היא נראית מאוד כתומה. אני מאוד מקווה שאתן לא שומעות את הרעשים של ירושלים של מבחוץ. אז על המברשת האהובה שלי החדשה שרכשתי לאחרונה, סיגמה E36, אני הולכת לקחת את הגוון Escape, הגוון הזה פה, שפשוט כדי להעמיק טיפה את ה... השקע, את כל מה שעשינו פה. אני מתחילה בזווית החיצונית. זה ייצור עוד טיפונת הדמדמות כזאת. ואני לוקחת את זה רק עד האמצע. אני לא רוצה מראה מאוד מאוד דרמטי היום. אני לא מבטיחה שזה לא יקרה, אבל זה לא מה שאני מכוונת אליו. משהו כזה. ואני לוקחת את המברשת הקודמת ורק מטשטשת. וואי, אמן שאתן לא שומעות את הבלגנים בחוץ, שזה מואזין רב מואזין כרגיל. למה לא מניחים לי? איפה השקט שלי? ואפשר לראות שיוצא קצת, יוצאת כאילו קצת אבקה, קצת מהצללית, אז אני פשוט כזה תופחת את זה כדי שלא יהיה לי פולאאוט, למרות שעדיין לא עשיתי את איפור הפנים, אז זה בסדר גם אם כן הנחת לי קצת... צללית. כן, אז יצרנו איזושהי העמקה בזווית החיצונית. גם כשאני פותחת את העין אפשר לראות את זה, שזה נחמד. אם הייתי עושה את זה ממש בשקע שלי, אז אי אפשר היה. תמיד לוקחת את זה טיפה למעלה, כי האפפיים שלי קצת מחוסים, קצת הרבה. על אותה מברשת ראשונה שהשתמשתי בה, עם הגוון הכתום, אני לא מחליפה אותה, אני פשוט לוקחת את הגוון אלקטריק, שזה הוורוד הבהיר הזה פה. ואני הולכת לשים את זה פה בזווית הפנימית, יחסית קרוב לגבה. הצלליות האלה מאוד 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 פיגמנטיות, שתדעו.
אוקיי, זה נראה די משוגע עכשיו, אבל תראו איזה יפה הצלליות האלה מתשתשות. מה לא ככה? אז אני הולכת לקחת קונסילר, שנייה. לקחתי את הקונסילר של קולרפופ, נו פילטר, אני בגוון לייט 10, ומברשת שטוחה כזאת, כן? זאת מברשת של קולרפופ, אין עליה שם ומספר, זאת אחת מהמברשות הישנות יותר שלהם, אבל יש לקולרפופ מברשות כאלה, שתדעו. אז זו המברשת שלקחתי, ואני אשים קצת קונסילר על גב היד, ואני לוקחת קצת מהקונסילר הזה על צד אחד של המברשת, ועושה איזשהו חיתוך בזווית הפנימית, אז כהרגלי, אני שמה את זה מאוד קרוב לקו הריסים, ומסתכלת למעלה, ועכשיו אתן רואות שיצרתי איזושהי החתמה, וזה מה שהולך להכתיב לי את הצורה. ועם אצבע נקייה אני הולכת לטפוח על הקצוות, זה משהו שאחר כך הולך לעזור לי עם הטשטוש, ולפני שהקונסילר נכנס לי לקמטוטים, אני הולכת לקחת את הצד השני של המברשת עם הגוון סולסטיס, הגוון הזה פה, הוא טיפונת על הצד המתפורר, זאת האמת, אבל הוא מהמם, ואני הולכת להניח אותו על הקונסילר הרטוב, בטפיחות. זאת צללית מהממת, אבל היא כן דורשת קצת בנייה. עכשיו שהנחתי שכבה אחת של הצללית, אני הולכת לקחת את הספרי המקבע של סקינדינביה, ולהרטיב את המברשת. וללכת על שכבה שנייה. כן. מאוד, הרבה יותר מטלי. אם אתן לא מסתדרות עם כל הקטע של הקונסילר ולחתוך את האף-אף וכל הדברים האלה, אז אתן יכולות גם לעשות את זה פשוט עם צללית רטובה. הצללית הזאת מהממת ויש לה מין גוון בסיס יותר קטמטם, עם ברק קצת יותר ורדרד, בגלל זה אהבתי אותה עם השילוב צבעים הזה. אני אקח את המברשת הקטנטנה שלי ואת הגוון אסקייפ, שזה החום ששמתי בזווית החיצונית, ואני הולכת לטפוח אותו פה בחיבור ובעצם לטשטש. אני מתה על זה. אוקיי, צד שני. בגלל שהצללית טיפה נשרה לי על הפרצוף, אז אני הולכת לנקות קצת. אני גם טיפה אחדד את הזווית החיצונית הזאת. ככה אגב, הפלטה נראית, כאילו הצללית הזאת נראית, היא ממש מתפוררת, אבל היא שווה את זה בעיניי. וכאילו היא נשאר, ברגע שמצליחים לשים אותה על עין, היא לחלוטין נשארת שם. אני כבר השתמשתי בה. אני אמשיך לשאר הפנים, אני חושבת שאני אשאיר אותנו באותה רמת קרבה, אני גם אחרי זה אחזור לאפף התחתון וכל זה, אז אני לוקחת היום את הקונסילר של קולרפופ ואת הפודר של קולרפופ, אני כן מוצאת את עצמי משתמשת בפודרה הזאת מדי פעם, פשוט הרבה יותר נוח לי עם פודרה דחוסה בסופו של דבר, אחד מהימים שאני ממהרת וכאלה, ובחורף היא באמת קצת יותר עמידה עליי, אז אם יש לכם אור יבש, אתן כנראה תאהבו אותה, אבל אם יש לכם אור מעורב, ויש לכם עניינים עם עמידות כמו אצלי, אז אני חושבת שבחורף היא יכולה להיות טובה. שמתי קונסילר קצת יותר בליברליות. אני כרגיל הולכת לטשטש אותו עם המברשת של Real Techniques. עכשיו שאני מגיעה לעיניים, אני הולכת לעשות את זה אחת-אחת. אז אני אתחיל עין שמאל, ואני ישר אקח את הפודרה, ואקבר. אוף, גבות, תישארו במקום גם בלי ג'ל, בבקשה. תראו לכם צנוחות. בשביל הפודרה, אגב, אני משתמשת במברשת הזאת של Juvia's Place, זאת מברשת Tapered Blending Brush, מהסט הסגול שרכשתי לאחרונה, ואני כן מאוד מחבבת אותה למטרה הזאת. בשביל ברונזר, אני דווקא הולכת לקחת את הפודרה הזאת של Wet n Wild, זאת פודרת Coverall בגוון Deep Tan, והיא נראית ככה, וזה פשוט פודרה שהיא יותר כהה, מגוון האור שלי, היא נוטה להיות יותר צהבהבה, שעליי ספציפית זה יחסית מחמיא, כי אני צהובה. נשים גם קצת על קו הלסת. לסומק אני דווקא הולכת ללכת על משהו יותר ורדרד, אז אני הולכת לקחת את בייבי דול של אסנס, זה אחד מהסמקים ה-OG שלי, הוא כאילו לחלוטין מתפרק, ואני מתה עליו, והוא לא נגמר לעולם. אני לוקחת את המברשת Small Tapered Brush של אלף, ופשוט על תפוחי הלחיים ומושכת את זה
כלפי הרקה. אבל את רוב החומר אני אוהבת כן לרכז במרכז הפנים. אני לא אוהבת שיש לי כזה פס סומק, זה עליי לפחות זה לא מחמיא. מי שיש לה פנים קצת יותר ארוכים, אז דווקא זה כן יותר מחמיא לכן, אבל עליי זה פשוט, פשוט פחות. ואת מה שנשאר על המברשת אני שמה על האף ועל הסנטר. כי אני רוצה לראות, כאילו אני, יש לי זרימה דם נורמטיבית ובריאה, יחסית לבן אנוש. סומק הזה לא הולך להיגמר לעולם, זה נס חג החנוכה הדבר הזה, יש לי אותו איזה שנתיים לפחות, ואני משתמשת בו מלא, וזה נראה כאילו הוא עומד להיגמר, אבל הוא אפילו לא בפן. להיילייט אני הולכת לקחת את ה... מגה גלו, סליחה, זה לקח לי נצח, זה ההיילייט של Wet n Wild, מגה גלו בגוון בלוסום גלו, הוא נוטה לשמפניה ורדרד כזה, ואני הולכת להשתמש בסטינג בראש של ריל טקניקס, ואני הולכת לשים את זה על עצמות על חיים, וכן, הוא, יש לו שיפט ורדרד כזה, זה קצת הולך עם כל ה... מה שהולך לי פה על העיניים, על גשר האף, ורק מה שנשאר ממש על הקצה של האף. ואני הולכת לשים אותו על הזווית הפנימית של העין. אני אוהבת להשתמש במברשת הילייט גדולה יחסית בשביל האזור הזה, כי העיניים שלי מאוד שקועות, וזה נראה קצת יותר טוב שכל האזור הזה כזה מואר, ולא שיש לי נקודה כזה, מה שאני בדרך כלל עושה, שזה גם סבבה, אבל כן, זאת אופציה. ואם כבר חזרנו לעיניים, אז בואו נסיים עם האפף התחתון. אז אני הולכת לקחת את הגוון הכתום שהשתמשנו בו, היפי. ואני לוקחת מברשת פלופית כזאת, היא קצת תחוסה, זאת מברשת אי-ביי. ואני שמה את זה יחסית קרוב לאפף התחתון. ואני מושכת את זה ומאחדת עם... הזווית החיצונית הזאת, אני יודעת שקודם חתכנו את זה כזה, אבל המטרה הייתה פשוט ליצור איזשהו משולש, שאני חושבת שעדיין שימרתי. מה, אני תמיד עושה את זה, אני תמיד איפשהו, כאילו מתחילה את הסרטון עם עין אחת קודם ואז את השנייה, ואז איפשהו באמצע הסרטון אני כאילו מחליפה, ועושה את העין השנייה קודם. לא יודעת למה, זה תמיד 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 קורה לי, אבל אני לא יודעת אם שמתן לב. כאילו אני רוצה כן טיפונת להבהיר את הזווית הפנימית, אז אני אקח על האצבע שלי את הגוון הכי בהיר, את טריקסי, הגוון הזה פה, שזה פשוט מין זהב שמפניה כזה, ואני שמה את זה פשוט בזווית הפנימית לחלוטין, אבל בגלל שיש לי כבר את הבסיס הזה של ההיילייט של Wet n Wild, אז זה נראה קצת יותר מטושטש ופחות כזה ממוקד. על אותה מברשת שהשתמשתי בקודם, אני הולכת לקחת את הגוון הוורוד, אלקטריק, הגוון הוורוד המט שהשתמשנו בו זווית הפנימית, ואני הולכת פשוט לעשות מין מראה של זה ולשים טיפה ממנו פה. אני לא מאוד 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 מטשטשת את זה, כי אני רוצה שתהיה את ההפרדה הזאת, שממש יראו מעבר גוונים. הדבר האחרון, על אותה מברשת, אני הולכת לקחת את אסקייפ, את הגוון החום שאיתו העמקתי את הזווית החיצונית, וממש בזווית החיצונית של האפף התחתון, אני אחתים אותו, ואאחד את זה עם האפף העליון. אז אני אקח את הספרי המקבע של קאט וון די, האהוב עליי בעולם כולו, ממה שניסיתי. נראה לי שמספיק. אז אני הולכת להגל ריסים. ריסים. ויש לי מסקרה חדשה של אסנס. הווליום הירו, אהבתי אותה כי עבר זמנה, הייתי איתה איזה כמה חודשים. אז זאת הסופר קרל איי אופנינג. אז אני מתחילה תמיד מהריסים התחתונים. אני עכשיו רואה ששמתי קצת מהצלית הכתומה על קו המים. כל הכבוד. כנראה לא הולכת לעשות עם זה כלום. אני לא מוסיפה חומר, אני פשוט ממשיכה ישר לאפף העליון. אוקיי, אז זה העיניים ונשארנו רק עם השפתיים. ידעות מה? אני אפרגן לחברה ישראלית ואני אשים שפתון של מילוקה, זה גוון 506, ברישיון משרד הבריאות. כתוב פה ממש על האריזה. אז זה מין קורלי כזה חמוד,
מדגיש לי את כל היובש. כמובן שאני צריכה לצייר 4 שנים מעל השפה הטבעית שלי. כאילו מאוד לחוטי שזה נחמד, אבל קצת קשה לעשות איתו קו מדויק. ניקח את העיפרון שפתיים הזה של גולדן רוז בגוון 55, שזה פשוט, כן, עיפרון שפתיים קוראלי כזה, וגם אותו אני אחמם טיפה, כך הוא נראה. אחמם טיפה על היד, ואז אני אשים. זה נחמד לשים את העיפרון אחרי ששמתי את האודם, כי זה כאילו מתערבב איתו טבעית. או מיידית. זה המון שפתיים, אני יודעת. אבל זה בסדר, אתן יודעות, זה איפור, זה נשטף, אז בואו אני ארחיק אתכן טיפה. אז הלוק הסופי, מה אתן חושבות? אני חושבת שהוא הורס והיסטרי, ואני מתה על הפלטה הזאת, היא ממש כיפית. אפשר לטעון שהיא קצת יותר קיצית, אבל כאילו בינינו אין צבעים ממש של קיץ חורף, בעיניי לפחות, ואני יצאתי איתה עם לוקים מאוד מאוד זרחניים, גם בחורף. ואף אחד לא היה אמין כזה, אומייגד, לי, זה איפור של קיץ, מה את עושה? כאילו, הכל טוב, לכו עם הלב שלכם, לכו עם האמת שלכם, לא יודעת מה. בכל אופן, תגידו לי מה חשבתן על הלוק ואם אהבתן אותו, וזהו, אני מאוד מאוד מקווה שנהנתן לצפות. אם נהנתן, תעשו לסרטון לייק, ותרשמו לערוץ אם אתן עוד לא רשומות. אז תודה רבה שצפיתן, ונתראה בסרטון הבא.